מה התורה אומרת לנו פה, וקם שבט מישראל, אבל נזכור את דברי אור החיים הקדוש, שאומר שישנה אופציה שהגאולה תהיה בדרך של טבע. לא נכנס לשאלה אם ציונות זה דבר נכון, נכנס לשאלה האם דה פקטו, זאת אומרת, אחרי שהדברים קרו, האם אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שזה קרה כתוצאה מהרע, מהסטרא אחרא, או להאמין שמה שקרה איתנו זה תוכנית אלוקית מוגדרת וברורה. פרשת פנחס. אז בסייעתא דשמיא אנחנו נרצה לעסוק בהקשר בין פרשת בלק לבין פרשת פנחס, ובהקשר לתקופה שלנו, עם כמה וכמה היבטים אקטואליים למה שקורה בימינו, ובואו נפתח דבר ראשון עם סיפור. כידוע לכם, השיעורים האלו בדרך כלל עוסקים בנושא של הציפייה לגאולה, וזה הנושא שאנחנו עסוקים בו כל הזמן, מדברים על זה עוד פעם ועוד פעם. עכשיו, העיסוק שלי בנושא הזה, הוא בין כמה וכמה שנים, התחיל כתוצאה מלימוד דברי הגמרא הקדושה בכולל שלנו, ששמתי לב להרבה דברים שחז"ל הקדושים אומרים, דברים שיקרו בסוף הימים, ופתאום אמרתי לעצמי, וואו, הנה, עוד פרט מתקיים ועוד פרט מתקיים, ומאז התחלתי לעקוב אחרי הדברים. בשנים האחרונות, בפרט עם הקורונה וכולי, התחלתי גם לכתוב בעניין הזה, להרחיב, למסור שיעורים, ולנסות לעורר יהודים לעניין הזה של הציפייה לגאולה. עכשיו, זה סוג נושא שהוא קצת, יש איזושהי מין רתיעה בעיסוק בנושא הזה, כי עם ישראל נכווה במהלך השנים הרבה מההתעסקות בנושא של הגאולה. היה משיחי שקר במהלך השנים, והיה הרבה דברים במהלך השנים שגרמו איזושהי רתיעה, בפרט שעם ישראל כל כך הרבה שנים בגלות, שכבר באיזשהו מקום אנשים כבר מיואשים. די, ספרים לנו סיפורים, עוד פעם, משיח מגיע, בסוף חווינו שואה, חווינו מסעי הצלב לפני זה, חווינו גירוש ספרד, חווינו הרבה צרות בתור יהודים, ותמיד אמרו לנו שהנה אוטוטו זה מגיע, ובסוף, מה שנקרא, בסוף זה לא קרה בינתיים, ואנשים מיואשים באיזשהו מקום, ולכן נוצרת איזושהי רתיעה מהעיסוק בנושא הזה. עכשיו, כחלק מהעיסוק בנושא הזה, אני בסייעתא דשמיא, חושב, על פי דברי חז"ל הקדושים, כמו שנגיע להם בהמשך, שחז"ל הקדושים אמרו שהדברים יקרו והם קורים, וכשאתה פותח את העיניים ואתה רואה כל מיני חדשות שקורות, ואתה אומר, וואו, לזה חז"ל הקדושים דיברו, אז אתה מקבל עוצמה ביחס למה שאתה עושה. עכשיו, אני משתדל מדי שבוע, למסור סרטון על פרשת שבוע, עם איזה רעיון קצר, מי שרואה את השיעור ביוטיוב, אז גם יכול גם לראות את הסרטונים הקצרים האלו, שבעצם בסרטונים האלו אני מתייחס לעניין של איזה רעיון מפרשת השבוע, ומקשר אותו לעניין של הציפייה לגאולה. עכשיו, ערב שבת קודש, פרשת שלח, תשפ"ג, שנה שעברה, אני הולך להכין את הסרטון, אז זה היה עדיין במתכונת קצת שונה מעכשיו, עכשיו ברוך השם זה יתקדם, השיעורים יותר נערכים ביד אמן, שעושה את העבודה כמו שצריך, אבל אז בשעתו הייתי מסריט את עצמי, ושולח את זה ליהודים. עכשיו התגובה של האנשים הייתה או צוננת או אפסית לחלוטין, ולא תגידו שאני לא מדבר טוב, כי בסך הכל אני חושב שאני מדבר טוב, והרבה אנשים אומרים שאני מדבר רהוט וברור, ועם כל זה התגובות היו תגובות כאילו מינימליות עד קרוב לאפסיות. בזמן שאנשים אחרים שמביאים כל מיני דברים, הרבה פחות על רמה בוא נגיד, מקבלים עידודים מכל הכיוונים, ואני אומר לעצמי משהו, או שאני עושה משהו לא נכון, אולי בכלל זה לא המקום להתעסק בדברים האלו, בסך הכל, כמו שאמרנו, זה נושא קצת רגיש, נושא קצת בעייתי, אז אולי אני עושה דבר לא נכון. ואז ניגשתי לארון, רציתי להסתכל משהו בספר, בחומש, בקשר לפרשת שלח. אבל אז, כמו שאמרתי, ניגש לארון עם איזשהו לב כבד, ואני אומר, ריבון העולמים, תן לי סימן, האם אני עושה דבר נכון, או שאני עושה דבר לא נכון. במקום שבו ערכתי את הסרטונים, זה מקום שנקרא מכון הרמב"ם בשלם, במקום הזה ישנם הרבה ספרים של הרב יוסף גדליה רלב"ג. הרב רלב"ג היה רב של קריית היובל בירושלים, היה יהודי, תלמיד חכם שישב ועסק בתורה, נפטר לבית עולמו מבלי להשאיר זרע של קיימא, ויהיו הדברים לעילוי נשמתו. הרב רלב"ג היה יהודי שישב, כמו שאמרנו, עסק בתורה, כל הספרים שלו, אפשר להגיד ממש כל ספר שהגיע מהבית שלו, אתה רואה שבכל ספר יש סימניה, אתה רואה שהיהודי הזה ישב ולמד, וזה לא מדבר על ספרי היסוד הבסיסיים, כמו ש"ס ושולחן ערוך, שזה ודאי, אני מדבר על ספרי פסק, ספרי שו"תים של אחרונים, וכל מיני דברים כאלו, שזה ספרים שפחות שימושיים בשוטף, אתה רואה פתאום סימניה או כפל, או חתכות נייר תקועות, סימן שהיהודי הזה ישב ולמד. ואז כמו שאמרנו, אני חוזר,
אני ניגש לארון, מוציא חומש ורוצה להסתכל משהו על פרשת שלח, אבל התחושה בלב היא, ריבונו של עולם, אני רוצה סימן שאני עושה משהו נכון. אני פותח את החומש, והנה החומש לפנינו, חומש מהדורת לוין אפשטיין, רב פניני, מהדורת לוין אפשטיין, אני פותח את החומש, ובחומש ישנם שתי סימניות. אני פותח את הסימנייה הראשונה, והמילים שמתגלות לנגד עיניי זה פרשת השבוע שלנו, פרשת פנחס, ולכן אני מדבר על זה עכשיו. והפסוק אומר ככה, הקדוש ברוך הוא אומר, לכן אמור, אני נותן לו את בריתי שלום. מסביר התרגום יונתן בן עוזיאל והתרגום ירושלמי, העימוד של לוין אפשטיין בנוי בצורה כזו שדברי התרגום ירושלמי ממוקמים בתוך דברי התרגום יונתן בן עוזיאל. התוצאה שאנחנו רואים היא בעצם משפט כזה, ובכן אמור, הנה אני נותן לפנחס, נאי אבלי למבשרה גאולתה בסוף יומיה. הקדוש ברוך הוא אומר שפנחס, בזכות שהוא עשה את מה שהוא עשה, אז הוא זוכה לבשר את הגאולה בסוף הימים. אז ברור שהפשט הפשוט הוא, אליהו הנביא זכור לטוב, שכמו שחז"ל הקדושים אומרים לנו, פנחס זה אליהו, אליהו הנביא יבוא ויבשר את הגאולה בסוף הימים, פנחס זה אליהו. אבל קיבלתי חיזוק עצום, אני הקטן שמי פנחס, והנה משמיים יהודי הכין לי סימן, חלפו מאז לפחות 40 שנה מאז שהיהודי פתח את החומש, ויש סימניה מדויקת, אני נותן לפנחס לדבר על הגאולה בסוף הימים. אני חוזר ואומר, הכוונה היא לאליהו הנביא, אבל חיזוק אישי אני קיבלתי. 2 דפים אחר כך סימניה נוספת. וגם פה, בשם איש ישראל המוכה, דברי הספורנו. למה פנחס זכה למה שהוא זכה? בשם איש ישראל המוכה, וכי אמנם בספרו בזה האופן, מסר עצמו לסכנה. זאת אומרת, היות שהוא עשה משהו שהוא היה בעצם חדש ומסוכן, ואל תשכח שבעצם עומד פה משה רבינו, הרבי של כלל ישראל, והוא לא עושה שום דבר. אז מי אתה פנחס שתבוא ותגיד? סלח לי, מה חוצפן? הרבי עומד פה ואתה לא עושה שום דבר, אז מי אתה שתבוא ותגיד? ועם כל זה פנחס עשה את מה שהוא עשה. למה? כי הוא היה נאמן לשם יתברך, הוא עשה בקנו את קנאתי בתוכם, הוא עשה את מה שצריך לעשות, מבלי להביט אם פלוני עשה, אם פלוני אומר, אם פלוני לא אומר, הוא עשה את מה שצריך לעשות, ולכן הוא זכה. זה סיפור שנתן לי חיזוק מאוד מאוד גדול למה שאני עושה בעניין של לחזק יהודים, בעניין של ציפייה לגאולה. אנחנו נמצאים בפרשת פנחס, שהיא ההמשך של פרשת בלק. בפרשת בלק ישנם דברים מיוחדים, שכותב אותם רבינו בעל אור החיים הקדוש, ואני רוצה לפתח אותם ולקחת אותם למקום שבו אנחנו נמצאים. כתוב הפסוק, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, הפסוק אומר, כאשר בלעם מדבר על הגאולה של עם ישראל, והפסוק אומר ככה, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. ואומרים לנו חז"ל, רש"י מביא את הדברים, דרך כוכב מיעקב, הכוונה היא למלך המשיח שיבוא בסוף הדורות ויגאל את עם ישראל. נשאלת השאלה, מה זה כפל הלשונות? דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. אז ישנם כל מיני הסברים. בעל אור החיים הקדוש מסביר ככה, ישנם שתי אופציות לגאולה. יש אופציה לגאולה באופן של דרך כוכב מיעקב, ירד כוכב מהשמיים, יהיה ניסים בצורה מופלאה, כמו שכתוב בדברי הזוהר הקדוש, איך שהניסים יהיו עם כוכבים ודברים מבהילים שהקדוש ברוך הוא יעשה לעם ישראל. זו אפשרות אחת. אבל ישנה גם אפשרות שנייה, וקם שבט מישראל, שיקום שבט כדרך הקמים בעולם דרך טבע, אומר אור החיים הקדוש. זאת אומרת, יכול להיות לגאולה שתי אופציות, יכול להיות אופציה של ניסים, ויכול להיות אופציה של טבע. עכשיו, מה שאני אגיד בקטע הבא, ישנם כאלו, בפרט אלו שחוששים לעניין של הציונות, אם ציונות זה דבר טוב, ציונות לא דבר טוב, אני לא נכנס לשאלה אם ציונות זה דבר נכון, אני נכנס לשאלה האם דה פקטו, זאת אומרת, אחרי שהדברים קרו, האם אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שזה קרה כתוצאה מהרע, מהסטרא אחרא, או להאמין שמה שקרה איתנו זה תוכנית אלוקית מוגדרת וברורה. אז כמו שאמרנו, אור החיים הקדוש כותב שישנם שתי אופציות, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. קם שבט מישראל, אנחנו נחזור לפסוק הזה בהמשך הדברים, מה התורה אומרת לנו פה, וקם שבט מישראל, אבל נזכור את דברי אור החיים הקדוש, שאומר שישנה אופציה שהגאולה תהיה בדרך של טבע. אני רוצה לעבור עכשיו לפסוק בנביא מיכה. הפסוק אומר ככה, ואתה מגדל עדר, אופל בת ציון, עדיך תהיתה ובאת הממשלה הראשונה ממלכת לבת ירושלים. אין לי את הפסוק כרגע מול העיניים, אבל אני מכיר אותו מהזיכרון, כי זה פסוק שדיברתי עליו בכמה וכמה הזדמנויות. הפסוק אומר ככה, ואתה מגדל עדר. מי זה מגדל עדר? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שדרך אגב התרגום יונתן בן עוזיאל, חז"ל הקדושים אומרים לנו, שכאשר יונתן בן עוזיאל תרגם את הנביאים, יצא בת קול ואמרה, מי הוא זה שגילה סתרי לבניי? זאת אומרת, בתרגום יונתן בן עוזיאל, יש תרגום כאילו ודאי של הנביא, שמה שכתוב בו זה תרגום של
כביכול סתריו של הקדוש ברוך הוא, מי זה שגילה את סתריי לבניי? אומרים חז"ל שכאשר יונתן בן עוזיאל רצה לגלות, לכתוב את התרגום של הכתובים, יצאה בת קול ואמרה לו לא, עד כאן, למה לא? אומרת הגמרא, כי בדניאל מופיע הקץ של הגאולה, ואם יונתן בן עוזיאל יפרש את זה, אז אנחנו נהיה חייבים, זאת אומרת, זה יהיה ברור לכולם, והקדוש ברוך הוא לא רצה, כמו שכתוב בחז"ל, ליבי לעבריי לא גיליתי, הקדוש ברוך הוא רצה שקץ הגאולה יהיה סתום וחתום, לכן לא נתנו לי יונתן בן עוזיאל לפרש. הווה אומר שכשיונתן בן עוזיאל מפרש, זה שווה התייחסות חזקה ביותר. ושם כותב יונתן בן עוזיאל את המילים הבאות, ואתה מגדל עדר, אופל בת ציון, עדיך תיתה ובאת הממשלה הראשונה, ממלכת לבת ירושלים. כותב התרגום יונתן את המילים הבאות, ואת מלכה משיחה, שאתה מתחבא בגלל החובות של עם ישראל, אתה תגאל את עם ישראל בהמשך הזה, יעוין בדבריו בפנים. אבל אני רוצה לשים לב לפסוק ולכמה דברים בתוך הפסוק הזה. ואתה מגדל עדר, אופל בת ציון. מה זה אופל? אופל זה חוזק. בת ציון, שימו לב למילה, בת ציון. בואו ניקח את המילה בת ציון וננסה רגע להבין משמעות חדשה במילים האלה. איך אומרים בת ציון? איך אומרים ציון קטנה? ציונית. אומר לך הפסוק, ואתה מגדל עדר, אופל בת ציון, החוזק של הבת ציון של הציונית, הווה של המדינה הציונית, מה יהיה איתו? תיתה ובאת הממשלה הראשונה, ממלכת לבת ירושלים. כותב המלבים שהגאולה תהיה בשלוש שלבים. כותב המלבים על הפסוק הזה בנביא מיכה, שהגאולה תהיה בשלושה שלבים. שלב ראשון יהיה קיבוץ גלויות. עם ישראל יתחיל להתכנס מכל רחבי העולם לארץ ישראל. זה קרה בשנים משנת תק' ואילך, עם ישראל התחיל להתכנס לארץ ישראל, ובעיקר בסוף שנות הת"ר, עם השואה האיומה שהייתה בשנות הת"ש, בשנים האלו עם ישראל התכנס, רוב עם ישראל, רוב היישוב היהודי, יושב בארץ ישראל. לאחר מכן, יבוא שלב של הממשלה הראשונה, שיהיה להם איזושהי הנהגה, לעם ישראל יהיה איזושהי הנהגה קטנה, אבל נשים לב לדיוק הלשון, הממשלה, בדיוק בתואר שקוראים למערכת המשילות בימינו, הממשלה הראשונה, ואחר כך יגיע שלב של ממלכת לבת ירושלים, אז ימלוך מלך המשיח במלוכה קבועה. זה דברים של רבינו המלבים בפירושו לנביא מיכה. עכשיו, מגדל עדר, מה מיוחד במגדל עדר? ומעניין שבפסוק מגדל עדר, הפסוק הזה מופיע גם בחומש בראשית, בפרשת וישלח, שם כתוב, וישא ישראל, ויית אוהלו, זאת אומרת יעקב אבינו נסע, והוא נטע את אוהלו מהלאה למגדל עדר. זאת אומרת, בפשטות הפסוק אומר שהוא נטע את האוהל שלו אחרי מגדל עדר, וגם שם, תרגום יונתן בן עוזיאל, אומר שוב את המילים הבאות, ונטע אוהלו מעבר למגדל עדר, במקום שממנו עתיד להתגלות מלך המשיח. עוד פעם, מגדל עדר, מלך המשיח. מה יש כאן עם מגדל עדר? התעוררתי לפני תקופה למחשבה מעניינת, ובואו נשים לב, הפסוק אומר לנו מעלה למגדל עדר, ואומר אחרי מגדל עדר. אבל בואו נשאל לפני זה, מה המאפיין של מדינה? של עם, מדינה, מה המאפיין שלה? אז יש שתי דברים שמאפיינים אותה, מדינה ושפה. זאת אומרת, זה בדרך כלל המאפיינים של מדינה. זאת אומרת, יש לה תחום משילות, ובדרך כלל גם יש לה שפה משלה. מדברים בפולין, מדברים בפולנית, ברוסיה מדברים ברוסית, ובצרפת מדברים בצרפתית. אמרנו שבארצות הברית, הזכרנו את זה שבוע שעבר, לא מדברים באמריקאית, הם מדברים באנגלית, על פי דברי חז"ל, שלרומי אין לו כתב ולא לשון, מאמר מוסגר, בהמשך נחזור לעניין של ארצות הברית. אבל הפסוק אומר לנו, מעלה למגדל עדר. ובואו נשים לב לדבר מאוד מעניין. קחו את המילים מגדל עדר, ובואו נשים לב מהם האותיות שאחרי האותיות האלו. מם, אחרי האות מם מגיעה האות נון. אחרי האות ג' מגיעה האות ד', אחרי האות ד' מגיעה האות A, אחרי האות ל' מגיעה האות מם. בואו נצרף את הארבע אותיות שקיבלנו, זה יוצא בדיוק האותיות מדינה. מעלה למגדל, מגדל זה מדינה. עדר, בואו ניקח את המילה עדר, ונראה מה המילים, האותיות שאחריה. עדר, אחרי האות עין, זה פ', אחרי האות ד' זה ה', ואחרי האות ר' זה שין. איזה צירוף של אותיות קיבלנו? שין, פ', ה', שפה. מעלה למגדל עדר, זאת אומרת, יגיע שלב ראשוני, שעם ישראל יתכנס לארץ ישראל, והוא יבנה פה מדינה, ויהיה לו שפה, וידבר בעברית, והוא כביכול יחשוב שהוא חזר לארץ ישראל, וזה, לפה אנחנו אמורים להגיע. אומרת לך התורה, לא, מעלה למגדל עדר, זאת אומרת, השלב הבא אחרי מגדל עדר, שם תגיע הגאולה של ממלכת לבת ירושלים, על פי דברי
המלבים, אחרי השלב הזה של עם ישראל יהיה ממשלה קטנה, אז יגיע השלב שיהיה ממלכת לבת ירושלים. אז נחזור לפרשת בלק, ואומרת לנו תורה, וקם שבט מישראל. שמתי לב השבוע לגימטריה מאוד מעניינת. אם ניקח את המילים, וקם שבט מישראל, ונחזור ונאמר, גימטריה זה לא מקור. אנחנו לא יכולים לבנות על פי גימטריה, כי גימטריה אתה יכול לעשות גימטריה, מספרים של הרבה דברים. אבל כאשר היסוד כבר כתוב, אז אנחנו מחפשים רמז בגימטריה. וקם שבט מישראל. ניקח את המילים, וקם שבט עם האות מ' של מי ישראל, נצרף אותם ביחד, נקבל את המספר 497. 497 יוצא בדיוק את הערך המילולי של במדינת. במדינת ישראל. וקם שבט מישראל, אם אנחנו לוקחים את הקם שבט מי, עם המילים האלו, יוצא במדינת, ידוע, האמת היא שחסר אחד, אבל ידוע מה שכתוב בדברי חז"ל, שאחד אפשר להוסיף, זה נקרא עם הכולל, בלשון חז"ל, בלשון הדרשות, עוד אחד אפשר להוסיף במדינת ישראל, וקם שבט מישראל. אז אנחנו נמצאים במקום הזה, שהקדוש ברוך הוא החזיר את היהודים לארץ ישראל, והוא החזיר אותם, ועם ישראל בונה את ארץ ישראל, ומשתרש בארץ ישראל, ויש לו ממשלה בארץ ישראל, ואותם חז"ל הקדושים שראו את כל מה שקורה, אומרים לנו מפורש, אין בן דוד בא, עד שתכלה מלכות הזלה מישראל. יהיה לעם ישראל מלכות, היא תהיה מלכות זולה, מלכות שמזלזלת בתלמידי חכמים, אבל כאשר המלכות הזאת תכלה, אז תבוא הגאולה. אומרים חז"ל, אין בן דוד בא, עד שיכלו שופטים ושוטרים הרעים מישראל. ואתה חש את זה בחוש, את כל המערכת. יש לנו מערכת משפט במדינת ישראל, שהאינטרס הראשון שלה, זה לא לדאוג לתושבי המדינה, לדאוג למחבלי הנוח'בה, לדאוג למעוטי, לאנשים שסוטים מהדרך, לכל אורך הדרך, הם דואגים דווקא לדברים הלא סטנדרטיים ולא קונבנציונליים. וזה כתוב גם כן בדברי חז"ל, ש15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ, באחרית הימים, בתוך הדברים מופיעה המילה, וירחק חוק מישראל. אנחנו רואים את כל ההתקיימות של הדברים האלו, לכל אורך הדרך. השבוע, ארצות הברית חוותה טלטלה, אם זה שבוע שעבר עם היריות על טראמפ, מתמודד לנשיאות, והיום ממש ביידן הסיר את הנשיאות שלו, ומשהו קורה פה, זה לא תהליך פשוט. מדינה ענקית, הכי גדולה בעולם שהזכרנו, שהיא בעצם לכאורה רומי, שחז"ל הקדושים מתכוונים אליה. הזכרנו שבוע שעבר, והנה המדינה הזו בעצם הולכת ויוצאת מהקונצנזוס, היא יוצאת מהמסגרת, מהצורה הרגילה שהייתה לה בעבר. משהו קורה פה. אומרים לנו חז"ל בפרשת השבוע שעבר, כמו שאמרנו, זו הנבואה של בלעם, שהיא זו שמדברת על הגאולה העתידה. וירד מיעקב והביד שריד מאיר. הזכרנו שבוע שעבר שהגימטריה של המילים האלו, וירד מיעקב והביד שריד מאיר, זה עולה בדיוק, זו ארצות הברית. אבל הנה ארצות הברית בעצם הולכת ומתמוססת בצורה מאוד מאוד מעניינת, ואם נלך לפי דברי אור החיים הקדוש, שיש שתי דרכים, יש דרך של ניסים ויש דרך של טבע. אז הקדוש ברוך הוא מגלגל את זה בתוך הטבע, כמו את כל המצב שהוא מגלגל אותנו בתוך הטבע, לכל אורך הדרך, ההתנהלות פה היא התנהלות של טבע, ההתנהלות של לכאורה יש מלחמה ויש פה וזה לכאורה דברים טבעיים, אבל כשאתה מסתכל אתה רואה שהכל הכל הכל כתוב בנביאים, כתוב בחז"ל, גם התקיפה עכשיו בתימן, כתוב בפסוק ושילחתי אש בתימן ואכלה רמנותיה, כתוב בחז"ל, כתוב מפורש, וחתו גיבוריך תימן, כתוב בפסוק, בהפטרה, בנביא מיכה, בנביא עובדיה, וחתו גיבוריך תימן, שימו לב למילים, וחתו, אם נשים לב לחושם מארץ התימני, גם בפסוק בפרשת וישלח, חושם מארץ התימני, אז נכון שבניקוד זה עם שין, אבל כידוע, דברי התורה נדרשים בכל מיני אופנים, אם נוריד רגע את הניקוד, זה יוצא חוסם מארץ התימני, חותם מארץ התימני, זאת אומרת, הם אלו שהם מלכי אדום, שמתמודדים עם עם ישראל, זה חלק, כל זה חלק מהתהליך, אז אף אחד לא יכול לבוא ולהצביע, הנה זה שווה זה, ומכאן ואילך יצאנו ידי חובה, אבל מה שכן התפקיד שלנו, דבר ראשון, זה לנסות לראות, את התקיימות הדברים, כי חז"ל הקדושים אומרים לנו, ציפית לישועה, אומר רש"י הקדוש לדברי הנביאים. זאת אומרת שהתפקיד של עם ישראל, זה לא רק לצפות לישועה, אי שם תהיה ישועה, אלא יש תפקיד לראות את התקיימות דברי הנביאים, כל מה שקורה בחדשות, כל מה שקורה בעולם, לנסות לחבר את זה למה שהנביאים וחז"ל הקדושים אמרו לנו. אז אנחנו נמצאים בפרשת פנחס, זה פרשת המועדות. פרשת המועדות מדברת על הקורבנות שעם ישראל מקריב, קורבנות המוספים שעם ישראל מקריב. אז בפרשה הזו יש את הסדר של כל הקורבנות, של כל המועדים. כל הפרשיות האלו הן פרשיות סתומות. זאת אומרת, בין פרשה לפרשה בספר תורה, זה הפרשייה מסתיימת באמצע שורה, ומתחילה באמצע שורה, באותו שורה,
אין פה רווח. זה מי שמכיר את הנושא של פתוחות וסתומות, הפרשיות פה הן פרשיות סתומות. פרשייה אחת היא פרשייה פתוחה, בין יום הביקורים לבין בחודש השביעי באחד לחודש. זאת אומרת, בין חג השבועות, חג העצרת, לבין ראש השנה, בזמן הזה פה יש פתאום פרשה פתוחה. שמעתי על כך רעיון נפלא בשם האדמו"ר מבויאן שליטה, שאמר ככה, וכל החגים כבר חגים סגורים, מה שנקרא, אין מקום. אבל פה יש מקום, למי? פה יש מקום לחג חדש שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות לעם ישראל. החג שהקדוש ברוך הוא יושיע את עם ישראל, הוא יוציא אותנו לגלות, ואז יהיה חג גדול, כמו שאנחנו אומרים בהגדה של ליל הסדר. כן השם אלוקינו יגיענו למועדים ולרגלים אחרים, שהמפרשים מסבירים שהכוונה היא למועדים ולרגלים שיקבעו בסייעתא דשמיא על גאולת ישראל. אז פה התורה כבר השאירה מקום מיוחד, יש פה מקום, למה? ליום טוב הגדול והמיוחד שהקדוש ברוך הוא יעשה לעם ישראל כאשר הוא יוציא אותנו מן הגלות. אבל כדי שזה יקרה, אז אפשר לומר שיש פה עוד משמעות. כדי שהפרשה הזו הפתוחה תוכל להיכנס, אז נשים לב לאות פה. יש פה ציפייה, בקשה, דרישה, תפתחו את הפה. היום אמר לי יהודי את הרעיון הזה, פה. תפתחו את הפה, התפקיד שלכם זה עכשיו לפתוח את הפה ולהגיד לריבון העולמים, אנחנו לא רוצים פתרונות ביניים, אנחנו לא רוצים טיסות לאומן, אנחנו לא רוצים ועד להוזלת מחירי הדירות פה ושם, או כל מיני דברים כאלו שכביכול זו הציפייה של עם ישראל. אנחנו רוצים את הפתרון האמיתי, והפתרון האמיתי זה חז"ל הקדושים שאומרים לנו במפורש, כדי שהגאולה תבוא, התפקיד של היהודים זה לבוא ולומר לריבון העולמים, אבא שבשמיים, זה חסר לנו, זה חשוב לנו, אנחנו צריכים את זה. זה לא בונוס מבחינתנו, זה משהו, זה לחם ומים, לחם וחמה, אנחנו צריכים את זה, זה משהו קריטי במיוחד בשבילנו, אנחנו צריכים את הגאולה. אומרים לנו חז"ל על הפסוק, אחר ישובו בני ישראל, וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין מראים סימן גאולה לישראל, עד שיחזרו ויבקשו שלושתם, את שלושת הדברים שהם מעשו בימי רחבם, כדברי רבי שמעון בן יוחאי. מה הם? מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. אז התפקיד שלנו להבין שכל התהליכים שקורים פה זה כדי להביא אותנו למקום הרבה יותר טוב, אבל צריך לפתוח את הפה ולהגיד ריבון העולמים, אנחנו רוצים את זה. הנה נכנסים עכשיו לימי בין המצרים, ושוב, הימים שמיוחדים לאבלות החורבן, צריכים לדעת שזה לא אמור להימשך ככה לנצח, זה אמור להסתיים בשלב מסוים. כדי שזה יסתיים, אנחנו צריכים לפתוח את הפה ולהגיד, אבא שבשמיים, אנחנו רוצים הביתה. מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. אם התחברתם לתוכן של הדברים, אז תשתפו בבקשה 2 יהודים נוספים מהערוץ החדש שלנו, כדי שיהיה לכם זכות בקירוב הגאולה בחסד וברחמים.